בחסות המצב הביטחוני, גל נוסף של התייקרויות לקראת הפסח, חודשיים אחרי העלאות מחירים חדות שכבר ביצעו שטראוס, אוסם, שסטוביץ, זוגלובק וחברות נוספות. הודיעו בימים האחרונים כמה חברות, בראשן דיפלומט, על העלאת מחירים מיד אחרי החג. ערן ברטל מצטרף אלינו עכשיו, בוא תעשה לנו סדר, עד כמה עוד יהיה כאן יקר? שלום ליטל, אנחנו אתמול ראינו שהמדד המחירים עלה ב-0.6% יותר מהציפיות, הרבה יותר, הציפיות היו ל-0.4%, אז עלה יותר, ראינו אחרי דיפלומט שכבר הודיע מזמן על התייקרות גבוהה של עד 15% בהרבה מהמוצרים, אחרי החג, ב-1 במאי, אז הצטרפו היום חברת סוד, מצטרפת עם אבקות כביסה וחומרי ניקוי כמו פריסיל, עם התייקרות של 20% מ-1 במאי. מה עומד מאחורי שמענו גם על מוצרי החלב שבפיקוח. ערן, מה עומד מאחורי ההתייקרויות האלה? הם טוענים שהרבה זמן לא היו התייקרויות ושיש להם ייקור של חומרי הגלם. אני חושב שזה בעיקר מדובר ב... הריבית הגבוהה שמעיקה למימון של החברות, וחוץ מזה שחברות כשיכולות הן מעלות מדי פעם מחירים, זאת אומרת צריך לקחת בחשבון אם כרגע האינפלציה עומדת על 2.7% שזה בתוך טווח היעד שהוא בין 1% ל-3%, זה נורמלי, ואם נצליח לשמור על היעד הזה, על הטווח היעד הזה של עד 3%, אז לא צריך מאוד להיכנס לפאניקה מעליות מחירים. בסך הכל אנחנו מעדיפים שיהיו עליות קלות של מחירים ולא יהיו ירידות מחירים. ירידות מחירים עלולות ללמד על בעיה בשוק, העליות מתונות לאו דווקא. אני חושב שהבעיה הגדולה היא ההתייקרויות בקפיצות של 20%, 15%. כן, השאלה אם הם לא מנצלות, אם החברות לא מנצלות את זה, הן רואות ששסטוביץ מעלה, אז גם דיפלומט מעלה וכן הלאה. נכון, יש את האלמנט, יש את אפקט הדומינו הזה, וזה מה שרציתי להגיד. אנחנו שמים לב שמי שמעלה את המחירים באחוזים מאוד ניכרים, זה חברות שיש להן המון כוח בשוק, כמו דיפלומט וסוד, שחולשות אל הרבה מותגים מאוד חזקים. זה מותגים שאנחנו קונים אותם כמעט באוטומט, ואחרי קור שכזה אנחנו מצפים באמת שלקוחות יסתכלו גם ימינה ושמאלה ולמטה במדפים, ויבחרו גם מותגים שהם פחות מכירים. וזו הזדמנות להכיר אותם במחירים נמוכים יותר, כי זה בסדר לעלות מחירים, אבל לא באחוזים האלה. אוקיי, ערן ברטל, תודה רבה לך, תודה.